אני محمد مساد فلسطيني لتعري هيتي مخبل لشعار هيمنتي שאני צריך לפנות את כל הארץ מהים עד הנחל מכל הישראלים. אני גדלתי בתרבות כזה, כמו כל בני העם הפלסטיני, כמו כל הילדים והנוער בעם הפלסטיני. התרבות היא דוחפת אותנו, מחייבת אותנו. לסנות את היהודים, לרצוח את היהודים, ללחם נגד היהודים. זו התרבות, בתי הספר, השירים שאנחנו לומדים. אחד מהשירים האלו היה אומר, ויוטורב אודוני, סמע וסליל ויובהג נפסי מסיל דמע, הנפש שלי תשמח לשפיכות דמים. אז על התרבות הזה, מתוך השירים והלימודים האלו, מתוך בתי הספר האלו והמסגדים האלו, יצאנו כילדים ללחם נגד הישראלים. כשהייתי בגיל 13 התחילת האינתיפאדה הראשונה. ישר השתייכתי לאינתיפאדה, התחלנו לזרוק בקבוקי תבערה על החיילים הישראלים ועל המכוניות הישראליות. באיזה יום אנחנו יצאנו מכפר ימון ליד ג'נין, חטפנו מכונית ישראלית עם לוחית צהובה, נכנסנו בה לתוך ישראל כדי לחטוף חייל ישראלי ולהחליף אותו עם אסירים פלסטינים. אחד מהשוטרים שהוא היה סוהר בכלא הביטחונית חשד בנהג של הרכב שלנו והלך לכיוון הטלפון הציבורי כדי לזעיק תגבורת. נאלצנו למלט מהמקום וחזרנו לאגדה המערבית. אחרי שבזבזתי את החיים שלי במשחק הזה שנקרא לו תנועת שחרור וגיליתי שזה מסחר בדמים של בני העם שלי, החלטתי לשבור שתיקה ולדבר על הטרוריסטים ועל המושחתים שמרוויחים משפיכות הדמים של הילדים של שתי העמים. אז התחלתי לדבר כדי להציל את החיים של בני העם שלי ואת החיים של בני העם הישראלי מהמסיתים האלו, כדי לגלות לכל העולם שהעם הפלסטיני שלי רוצה לחיות בשלום, רוצה לחיות בשלווה. אבל מי מונע אותנו? את הרשות המושחתת ואת המנהיגים בארגוני הטרור הפלסטינים. ואנחנו חלשים, לא יכולים להתנגד, כי מישהו מתנגד, הם אומרים עליו בוגד וגוזרים לו פסק דין מוות. העם חלש מול האנשים האלו. אנשי הרשות הם התומכים בטרור. והם האלו שמכינים את האדמה הטובה להמביט ממנה טרוריסטים, אנשי הרשות המושחתים שגונבים את הכספת של העם הפלסטיני ומשאירים את העם הפלסטיני ברעב. האלו דוחפים בני העם הפלסטיני במסלולי הטרור.